לאורך השיעור הזה, מי שיש לו רעיון ירוץ על הרעיון שלו, מי שאין לו רעיון, אני אתן לו רעיון. זה יהיה רעיון אחד שאנחנו נעבוד עליו כולם, כדי שגם יהיה לי יותר קל לעקוב מי נמצא איפה, ונמשיך. בסדר גמור. אז אני אסקור לכם בקצרה מה אנחנו ניגע בו בשיעור הקרוב. את החלק הראשון כבר עשינו, דיברנו קצת על השיעורי בית. בשלב הבא אנחנו נדבר על מבנה של אפליקציה. מה זה אומר מבנה של אפליקציה? אנחנו רגילים שאנחנו פותחים את הטלפון ופותחים איזו אפליקציה שבא לנו ומשתמשים בה. מאחורי הקלעים קורים הרבה דברים. יש איזשהו מין תהליכים, מחשבים שמדברים עם מחשבים, תהליכים ככה מאוד, שהוא מבחינתנו שקוף, כי אנחנו רק יודעים שאנחנו נכנסים לגוגל וגוגל מציג לנו. ואנחנו נדבר קצת על מה קורה מאחורי הקלעים. לאחר מכן אנחנו נדבר על נושא שנקרא מקוד לווייב קוד. בשיעור הקודם אנחנו הסברנו שבעצם כל דבר שאנחנו רואים במחשב, מאחורי הקלעים מיוצג באיזושהי צורה של קוד. ואנחנו נדבר על התהליכים שעברו מזה שאנשים התחילו לכתוב קוד עד למצב שאנחנו נמצאים היום, שאנחנו מתיימרים פה בשיעור הזה, בעצם בקורס הזה, להגיע למצב שאתם בצורה מאוד פשוטה יכולים לכתוב מה אתם רוצים ולקבל את זה כאפליקציה. בשלב הרביעי אנחנו ניגע בתכנון ובנייה, אנחנו ממש כבר נרד בפרטים ונתחיל לבנות בקטנה את הרעיון שלנו, ובשלב הרביעי ניתן איזושהי מטלת בית ונרוץ עליה. בגדול תראו, העניין שהשיעורים שלנו הם פעם בשבוע, זה בשביל לאפשר לכם את השבוע לחזור לגעת בפרקטיקה, ובעצם לנסות מה שנקרא ניסוי וטעייה שוב ושוב, לטעות להצליח, לטעות להצליח. וכדאי לנצל את זה, זאת אומרת, כדאי כן להשקיע זמן, אם זה מעניין אתכם. אם זה כאילו בסופו של דבר, אחרת אנחנו יכולים לסכם את הכל בשיעור אחד ולרוץ, אבל בשביל שהדברים יתאמו פנימה, אז באמת ככה מומלץ לגעת בזה. יש עכשיו מלחמה, הרבה זמן ריק, אז ממליץ, תכף גם חופש גדול. אחלה. בואו ניגע בדבר הבא. אז מה בעצם מבנה של אפליקציה? אנחנו רגילים, כמו שאמרתי, שאנחנו מבקשים איזשהו משהו, לא יודע, רואים נטפליקס, יוטיוב, וזה פשוט מגיע אלינו. אבל בואו נדבר קצת מה קורה מאחורי הקלעים. מאחורי הקלעים אנחנו נמצאים פה, בסדר? אנחנו נמצאים בטאבלט, מחשב או טלפון, אנחנו נכנסים למשל לגוגל או ליוטיוב, בואו נגיד שאנחנו נכנסים ליוטיוב. לנו זה נראה שקוף, אבל מאחורי הקלעים המכשיר שלנו שולח בקשה לאיזשהו שרת. מה זה שרת? שרת זה מחשב שנמצא במקום אחר. השרתים, הכל קורה כן באלפית שנייה, אבל השרתים למשל של יוטיוב או של גוגל נמצאים הרבה פעמים באירופה, בארצות הברית, ואנחנו מבקשים מהם בקשה, אנחנו אומרים להם, אוקיי, אנחנו רוצים להיכנס ליוטיוב, איך נראה דף הבית? הם שולחים לנו בתשובה איך נראה דף הבית, ובעצם זה מיוצג אצלנו על המכשיר. המכשיר שלנו גם מקבל את זה בצורה של קוד, וממיר לנו את זה לאיזשהו משהו ויזואלי שאנחנו רואים. אז זה בעצם השרת, מה שאתם רואים פה זה בעצם השרת. השרת מחשב מרוחק שמשרת אותנו, לכן קוראים לו שרת. השרת הזה הוא גם מדבר עם עוד כל מיני שירותים. למשל, הוא מדבר עם משהו שנקרא דאטאבייס. מה זה דאטאבייס? דאטאבייס זה איזשהו סוג של אחסון, אוקיי, מבנה נתונים. אנחנו רוצים לראות סרטון, אז לסרטון הזה יש גם וידאו, יש לו גם כותרת של הסרטון, יש לו גם תגובות של הסרטון. השרת הולך למבנה נתונים, הולך לאחסון, הולך למחסן, ואומר לו, אוקיי, תביא לי גם את הכותרת של הסרטון, גם את הסרטון, גם את התגובות של הסרטון הספציפי הזה. הוא מקבל את הנתונים, מחזיר לנו. וכמו שאנחנו יודעים, אפליקציות, מישהו צריך לפתח אותן. פה נמצא המפתח של האפליקציות. הוא מפתח את הדבר הזה, מעלה אותו לשרת משלו. השרתים מדברים ביניהם, בסופו של דבר אנחנו מקבלים את התשובה. ואיך זה נקרא? זה נקרא צד שרת. מה שאתם רואים כאן, כל החלק הזה, זה נקרא צד שרת. למה? כי זה נמצא במחשב מרוחק, זה נמצא בשרת. יש לנו צד לקוח. צד לקוח זה בעצם הצד הזה. למשל, הרבה פעמים אנחנו נכנסים לאתרים, למשל, לא יודע, מחשבונים כלשהם, שעושים הרבה מאוד חישובים, והחישובים האלה לא קורים, לא מתרחשים בצד של השרת. למה? כי הצד של השרת לפעמים זה תהליכים מורכבים שעולים להם הרבה כסף, הם מעדיפים שהחישוב יקרה על המחשב שלנו, אז הם עושים, אוקיי, בארי, אני רואה שאתם עושים לנו פה כל מיני חיצים, אפשר לוותר על זה. ולפעמים אנחנו נרצה שהחישובים יקראו על הצד של השרת. קיצור, אנחנו ניגע בזה בהמשך. דאטאבייס, זה אמרנו, זה בעצם הזיכרון, וסודות. מה זה אומר סודות? לפעמים אנחנו מתחברים לאיזשהו, למשל ליוטיוב, אבל אנחנו מתחברים באמצעות גוגל. אתם מכירים את זה שאנחנו עושים מתחבר באמצעות? אז זה אומר שגם השרת עצמו מחזיק בתוכו כל מיני סיסמאות שדרכם הוא, בארי, אפשר לוותר על זה, אפשר לוותר על זה. דרכם הוא
איבדתי את זה. אוקיי, באמצעות הסיסמאות האלה המערכות גם מדברות אחת עם השנייה. אתן לכם סתם דוגמה. אמ, עשינו התחברות ליוטיוב באמצעות גוגל, עכשיו יוטיוב יודע שזה אנחנו, והוא צריך בעצם לקבל את המידע הזה מגוגל שזה אנחנו, אז גם גוגל ויוטיוב מדברים ביניהם באמצעות כל מיני סיסמאות ודברים כאלה. ואמרנו שיש דאטאבייס, איך נראה הדאטאבייס? כמו שאתם רואים פה, זה בעצם נראה כמו טבלה. פה אנחנו רואים טבלה של אתר, למשל זה יכול להיות יד שתיים, בסדר? יד שתיים, בן אדם רוצה לפרסם את הדירה שלו, הוא מפרסם את הדירה שלו, כל שורה בעצם מייצגת איזושהי דירה ביד שתיים. יש לה כותרת, יש לה את האזור שהיא נמצאת, יש את התמונות של הבית, יש תיאור של הבית, אוקיי, ובעצם יש כל שורה. אנחנו מגיעים, נכנסים ליד 2, יד 2 הולך לדאטאבייס, אומר תביא לי את בתים מספר 1, 2, 3, 4, 5, והוא מקבל בחזרה איזושהי טבלה, את הטבלה הזאת הוא מפרק בצורה של האתר ומזריק לנו את התוכן לכל מיני מקומות, זה דאטאבייס. אוקיי, עד כאן הכל מובן, אם יש למישהו שאלה אתם יכולים לעצור אותי. אחלה, מעולה. בסדר, אז כמו שאמרנו, יש לנו צד שרת וצד לקוח. מה זה אומר צד שרת? ניכנס קצת יותר פנימה. צד שרת, ברגע שאנחנו נכנסים לאתר, למשל בוא נגיד מאקו, צד שרת זה איזשהו קוד ארוך שמכיל את העיצוב, בסדר? הוא מכיל את העיצוב של הדף עצמו, הוא מכיל את החלוקה שלו, הוא מכיל איך הוא נראה במחשב, איך הוא נראה בטלפון, וזה בעצם הקוד הזה שמגיע כאן. כל האתר עצמו כולו נמצא בצד שרת. אתם רואים שסימנתי חלק מהחלקים בירוק. חלקים בירוק זה חלקים שלא מגיעים מהקוד של האתר, הם מגיעים מהדאטאבייס של האתר. זה נשמע לכם מסובך? אתם איתי או שיש אתה פה... קונטרול שיפט ג'יי, לא? מה אתה אומר? אתה קונטרול שיפט ג'יי במקרה הזה, לפתוח. כן, כן, זה מה שנקרא קוד מקור, הצגת בדיקה של האתר, הצג בדיקה. אבל בגדול בוא נגיד ככה, אנחנו פונים למשל למאקו או לוויינט או לכל אתר אחר, אנחנו אומרים לו בוא תראה לנו אה, איך נראה הדף. אז הוא שולח לנו איזשהו חתיכת קוד, בסדר? שזה הקוד הזה. בקוד הזה אנחנו רואים איך נראה הדף, אבל עדיין אין לנו תוכן של הדף. אנחנו רק יודעים שפה יש וידאו, כותרת ראשית, כתבה ראשונה, שנייה, שלישית. אחרי שקיבלנו את המבנה של הדף, אוקיי? אנחנו מקבלים מהשרת, מהדאטאבייס גם את התוכן, בסדר? של מה הכותרת שנמצאת פה, מה הכותרת שנמצאת כאן. ואם יש למשל, אוקיי, ואתם רואים גם שיש פה איזשהו חלק בוורוד, הרבה פעמים יש לנו באתרים פרסומות. עכשיו את הפרסומות, למשל זה פרסומת של גוגל, אנחנו לא מקבלים אותה מתוך האתר עצמו, אנחנו מקבלים אותה משרת חיצוני לחלוטין. מה זה אומר? אנחנו מקבלים אותה מגוגל. זאת אומרת, אנחנו לפעמים נכנסים ליוטיוב, אנחנו חושבים שהמחשב שלנו מדבר עם יוטיוב, או כל אתר אחר, אבל בתכלס המחשב שלנו מדבר עם המון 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 אתרים, למשל חלק מגיע ממאקו, חלק מגיע מגוגל, המחשב שלנו פה מדבר עם כל מיני גורמים, בסדר? זה צד שרת. וטוב, סודות, נדלג על זה פחות רלוונטי. אני רוצה שנדבר נדבר טיפה על בעצם על מה זה קוד, אוקיי? יש למישהו ככה איזושהי הגדרה שרוצה לשתף אותנו מה זה קוד לדעתו? אני חושב שקוד זה כאילו משהו או כאילו כמו קוד שאתה פותח את המחשב שלך או את הטלפון שלך, או קוד זה יכול גם להיות קוד לדברים טכנולוגיות, או אוקיי. בסדר לתכנן גמור. דברים או דברים כאלה, אוקיי, בסדר גם. קוד זה בעצם, או כמו מחשב. נכון, קוד זה בעצם, יש לו הרבה מאוד משמעויות והרבה מאוד צורות שאפשר לבטא אותו, אבל בגדול, הקוד שאנחנו מדברים עליו הוא קוד מחשב, זה איזושהי תבנית של שכבות. מה זה אומר? זה אומר שבעבר, כשרק התחילו להשתמש בחשמל, אנחנו ידענו רק לסגור מעגל חשמלי, בסדר? מעגל חשמלי שסגרנו אותו יצר לנו אור. זה מה שנקרא, או כן או לא. אם כן, אם המעגל סגור זה כן, יש לנו חשמל, אם המעגל פתוח זה לא, אין לנו חשמל. אחר כך התחילו להיכנס עוד כל מיני מורכבויות ועוד כל מיני שכבות ועוד כל מיני דברים, והתחילה להיווצר משהו שנקרא שפה בינארית, שפה של כן ולא, שפה של אפס ואחדים, וזה בעצם השכבה התחתונה ביותר של המחשב. אוקיי, כשאנחנו מדברים על חומרה, אנחנו מדברים על מעבדים, אנחנו מדברים על המחשב הפיזי, אז המחשב הפיזי לא יודע להבין מילים, והוא לא יודע להבין מספרים, הוא יודע רק להבין כן ולא. אנחנו קיבצנו קבוצה של כן ולא, כן ולא, כן ולא, והפכנו אותם לאיזושהי פקודה,
ולאיזשהו מספר, ואז אחרי זה לקחנו כמה מספרים, קיבצנו אותם לאיזושהי מילה, ובעצם בצורה הזאת, בצורה של שכבות על שכבות על שכבות, אנחנו הגענו היום למצב שכשאנחנו כותבים קוד למחשב, אנחנו ממש כותבים מילה מסוימת, המחשב מתרגם את המילה הזאת, בוא נגיד, קבוצה של תווים, את התווים האלה למספרים דוגמה, ומתחת לזה לאיזשהו כן ולא, ובסוף הפיזי של המחשב, החומרה של המחשב יודעת מה לעשות, יודעת להדליק את המסך או לכבות את המסך. בסדר גמור. עכשיו, בגדול, ככל שעבר הזמן, כל שכבה של קוד שבנינו, היא מאגדת מתחתיה הרבה שכבות אחרות. וזה משהו שיצר לנו אפשרות להשתמש בספריות. מה זה אומר ספריות? כשאנחנו למשל נבנה בקרוב תוכנה, אנחנו לא נגדיר בה כל דבר הכי קטן. תחשבו על זה שכשאנחנו בונים בית למשל, אוקיי, האנשים, כאילו הפועלים מביאים לבנים מוכנות ובונים איתם את הבית, הם לא מייצרים את הלבנות בעצמם, יש מפעל אחר שמייצר את הלבנות. אותו דבר כשאנחנו בונים אפליקציה, אנחנו לא בונים כל דבר ודבר בתוך האפליקציה בצורה עצמאית, אנחנו לוקחים הרבה מאוד חלקים ומחברים אותם כמו לבנים שהן כבר מגיעות מוכנות, או חלון שמגיע מוכן, אנחנו לא מייצרים את הזכוכית, אנחנו קונים איזושהי זכוכית שהיא כבר מוכנה ומרכיבים אותה, בסדר? אז נחזור שוב, בצורה הזאת התכנות של המחשב ושל האפליקציות התפתח מרמה מאוד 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 בסיסית, בסדר שלפני 50-60 שנה שהיו מחשבים, היה צריך אלפי מהנדסים בשביל לייצר את התוכנה הכי פשוטה של מחשבון. בסדר, כמה מחשבון נראה לכם דבר מאוד ככה הכי בסיסי והכי שטותי שיש, בעבר היה צריך מאות ואלפי מהנדסים לתכנת אותו. למה? כי היה צריך ממש לגעת בכל פיפס ופיפס של באמת של דברים מאוד קטנים, ופשוט ככל שעבר הזמן ישבו על הניסיון הקודם ואמרו טוב אנחנו לא צריכים לפתח הכל מאפס, אנחנו נשתמש בחתיכות מוכנות של קוד ונבנה עליהן, בסדר? ואז נהיה לנו שכבה, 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 עד שהגענו למצב שאנחנו היום. כשאנחנו מגיעים לפיתוח אפליקציות, יש לנו כבר המון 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 אפליקציות שכבר פותחו בעבר, ואנחנו יכולים פשוט להשתמש בהן, במקום לבנות אפליקציה מאפס. אני אתן לכם סתם דוגמה. בן אדם רוצה לבנות אפליקציה שהיא כמו וואטסאפ. אתה יכול ממש לשבת כמו המהנדסים של וואטסאפ, ולשבת חודשים ולנסות לפתח את זה, או שנים, ואתה יכול ללכת לאיזשהו אתר שתכף נפגוש אותו, שנקרא GitHub, שזה אתר שיש בתוכו המון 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 ספריות. מה זה אומר ספריות? המון אפליקציות שהן מוכנות, כל מיני דברים שהם מוכנים, ואתה יכול ממש להוריד אותם, לקחת אותם, ואז אחר כך עם זה כבר לאבד את זה ולהתעסק עם זה וללוש את זה כמו בצק, אבל כבר יש לך איזשהו בסיס שהוא מוכן, בסדר? אז זה גם משהו שאנחנו נעשה פה בקורס שלנו, אנחנו לא נרד, הרי אי אפשר באמת בקורס של 4 מפגשים ו4 שעות ללמוד לפתח את הכל, אנחנו גם לא רוצים, זה סתם מיותר, זה תכנות של פעם, המטרה שלנו זה להיות יותר אינטגרטורים. מה זה אינטגרטורים? זה לחבר דברים. במקום לפתח הכל מאפס, אנחנו לוקחים חתיכה מפה, חתיכה מפה, חתיכה מפה, דברים שמתאימים, מחברים אותם באמצע בצורה שמתאימה לנו, ואז אנחנו יכולים לצאת לדרך ובעצם לרכב על ניסיון של אחרים. בסדר גמור. נדבר בקטנה על ההתפתחות של הקוד וניגש למשימות, בסדר? אז אמרנו שפעם אנשים היו מקודדים. מה היתרון של זה שאנשים מקודדים, שהם כותבים בעצמם את הקוד? היתרון של זה הוא שהם יכולים לעשות באמת מה שהם רוצים. תחשבו שאם אתם רוצים עכשיו להדגים לבן אדם שנמצא ממולכם, זה שאתם רוצים לפתח אפליקציה של מחשבון, בסדר? אבל המחשבון שלכם זה מחשבון מיוחד, הוא גם מחשבון מדעי, הוא גם יודע לעשות חישובים מורכבים. מה הדרך הכי פשוטה להסביר לו את זה? להגיד לו במילים, אוקיי? להגיד לו, אני רוצה לייצר מחשבון שגם יודע לעשות ככה וככה וככה. זאת אומרת, כשאני מדבר במילים, אני יכול להגדיר לבן אדם שמולי את הדברים בצורה הכי מדויקת שיש, גם אם זה דברים מאוד מאוד מסובכים, אני יכול להסביר לו את זה. אוקיי, אתם יודעים שכשאתם לומדים גמרא או לומדים מתמטיקה, אי אפשר להסביר את זה באמצעות ציורים. אני לא יכול לצייר לך סוגיה. אני יכול להגיד לך במילים, אולי הציור יתמוך את ההסבר שלי, אבל בסוף, באמצעות מילים, אפשר להסביר את הדברים הכי מורכבים. ולכן זה היה היתרון של קוד, כי אנחנו ממש כתבנו במילים, ואז יכלנו באמצעות המילים לייצג ככה תהליכים מאוד מאוד מורכבים. אבל מה הבעיה עם זה? שזה מאוד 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 קשה, זה מאוד יקר, וזה מצריך הרבה מאוד אנשים. ובעצם
לא לכולם יש את האפשרות הזאת לכתוב קוד, אוקיי? גם לא כולם רוצים לכתוב קוד, אבל כן יש צורך בהרבה קוד, כי אנשים עכשיו, בן אדם פתח חנות סופר והוא רוצה לבנות אתר משלוחים. הוא צריך לדעת בשביל זה קוד, והוא לא יודע קוד. אז נהיה פה איזושהי בעיה של הרבה מאוד אנשים שרוצים להשתמש בקוד, אבל לא יכולים, כי זה מאוד מורכב. העולם התחיל לפתח פלטפורמות, אוקיי, כל מיני אפליקציות שהן לואו קוד. מה זה אומר לואו קוד? אתם יכולים לעשות דברים בצורה שהיא ויזואלית. למשל, מכירים את התוכנה פאורפוינט? לא, לא יודע, נראה לי אם אני לא יודע, אני של יכול... המצגות, מה שבונים איתם מצגות. כן, כן, מכיר, מה מכיר. שבונים איתם מצגות. התוכנה הזאת, אנחנו לא צריכים לדעת תכנות בשביל להשתמש בה, כי אנחנו עושים ויזואלית והדברים נכתבים מאחורה. בסדר? זה משהו שנקרא no code. בסדר? אין בזה קוד. לואו קוד זה קצת יותר מורכב, זה אנחנו עדיין עושים דברים בצורה ויזואלית, אבל גם יש לנו אפשרות להזריק פנימה קוד. אז הלואו קוד הוא מורכב, הוא יקר וגמיש, אבל ככה הוא פחות מורכב מהקוד, והוא פחות גמיש, אבל גם הוא פחות יקר. נו קוד זה, לא יודע, כמו שאמרתי, פאורפוינט זה ממש קל, ממש מהיר, אבל גם יש מאוד מגבלה למה שאנחנו יכולים לעשות איתו. וייב קוד זה מה שאנחנו עושים בקורס הזה, זה איזון. אנחנו גם יכולים, יש לנו גמישות לעשות מה שאנחנו רוצים, אבל גם יחסית זה קל. אוקיי, נדלג. אני רוצה להראות לכם, אוקיי, רגע אחד. אני רוצה להראות לכם שילוב ממש מעניין. מישהו פה שמע על וויקס? אתם יודעים מה זה וויקס? לא. אוקיי. תודה שאתה משתתף, דוד. וויקס זה בעצם תוכנה של בניית אתרי אינטרנט, שאנחנו לא צריכים לדעת קוד בשבילה. בסדר? אנחנו תכף ניכנס ביחד כולם. אתם יודעים, תפתחו חלון חדש בדפדפן, תגידו לי שאתם איתי, ותכתבו שמה וויקס. אוקיי? תכתבו בגוגל וויקס, ותיכנסו לתוצאה הזאת, הלבנה, wix.com. תגידו לי כשנכנסתם כולם. נכנסתי. אוקיי, שילון נכנס, בארי, נראה לי גם אני נכנסתי. מעולה, דוד. אני בדרך, אני בדיוק... שנייה. מעולה. לא, אבל נראה לי. אתה יודע, אני גם בטוח, נכון? אוקיי, תביא את הבפנים, מעולה. טוב, בואו ניכנס. עכשיו אנחנו, רגע, ניכנס לך, שיהיה כמוכם. אחד. כן, אני בפנים. מעולה. עכשיו בעצם וויקס זה תוכנה שהיא מאפשרת לנו לבנות אתרי אינטרנט ואפליקציות בלי לדעת קוד. אני רוצה שאנחנו נירשם אליה, אוקיי? זה מאוד דינמי. הוא נלחץ על הכפתור, רגע אחד, נעשה מיוט. הוא נלחץ על הכפתור הכחול get started, אוקיי? ונירשם באמצעות גוגל, אוקיי? בלי סיסמה, תסתבכו עם זה, תעשו להתחבר עם גוגל. ותתחברו באמצעות הגוגל שלכם. תגידו לי כשעשיתם את זה בהצלחה. אוקיי. כאילו לרשום את החשבון... לפתוח חשבון, בדיוק, לפתוח אוקיי, חשבון. מה עכשיו? נכנסתם פנימה? הוא שואל אותי אוקיי. מי ייצר את זה. אתם תכניס את השם שלך למשל. אני בדיוק עושה את זה עכשיו. מעולה. שילה, אתה הצלחת כבר להירשם? להתחיל צ'אט? וואו, למה זה כזה הרבה? אוקיי. לא להתחיל צ'אט, אני רוצה אם יש לך עכשיו כפתור שכתוב שם סקיפ או דלג, תלחץ. יש לכם כפתור כזה? שנייה רגע, זה עדיין לא נכנס לי. אוקיי. זה לא, לעשות לו לוגין. הוא שואל אותי איזה סוג של דבר אני רוצה לעשות. נותן לי אפשרויות. יש לך שם אפשרות ללחוץ על דלג או משהו כזה? דלג, לא. דלג, לא? כן. אז תלחץ רק סקיפ, כן. דלג. אוקיי.
אני אתה בדיוק רוצה? מסיים את ההרשמה שלי. יאללה, תענוג. איך קוראים לזה? שילה, אתה רוצה לשתף מסך? נראה איפה אתה, אם אני יכול לקדם אותך משם? רגע, שנייה עם זה, אני עכשיו נתפס. מה עושים עכשיו? פשוט נגמר הבטריה. יונתן, כרגע אנחנו התקדמנו קצת, אנחנו פותחים חשבון באתר שנקרא וויקס, בסדר? זה האתר הזה, wix.com, אוקיי? וויקס נקודה. פשוט תיכנס ויש לך כפתור get started, אוקיי, תירשם בגוגל. המטרה עשיתי. זה שכרגע, סיימת, דוד? אני אני סיימתי. בדיוק מסיים, אפשר כן. להיכנס אני לזה עושה עם את גוגל? הסיסמה האחרונה. כן, אתה פשוט טוב. תכתוב וויקס בגוגל, תיכנס לתוצאה שמה. אם יש מישהו שרוצה לשתף את המסך שלו שהוא סיים, אבל אפשר להיכנס לזה דרך חשבון גוגל? כן, בטח, עדיף להיכנס לזה מגוגל, ככה זה יהיה לך, לא תצטרך לזכור סיסמה וכאלה. כן, אי יאללה, אפשר סיימתי. לשתף מתי שאתה משתף. יפה. מי שסיים, אני אשמח שאחד רגע, לעשות סינגאפ או לונגין? sign up, sign up. אוקיי. הוא עושה לי, נו, איך קוראים לזה? דברים, מה אני בוחר לבחור? יש לך שם כפתור skip, דלג, אז תלחץ דלג, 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 דלג. יש לך, כן, מעולה. אז תעשה את כל הדלג עד שאתה מגיע ככה לאיזשהו מסך שקצת כן, דומה למסך. הגעתי לאיזה הגעת למה שאני AI רואה? כזה קודם. אתה רוצה? אמ, רגע, אחד. כן, הגעתי למסך כזה, כן. מעולה. בוא נראה הגעתי כזה, מה שאני רוצה לכתוב, דברים כאלה. אוקיי, אז בשם של... אוקיי, רגע, בוא נראה שכולם מגיעים פחות או יותר לזה. אוקיי, דוד, כן, אתה יכול לשתף מסך? איך עושים את זה? כאילו, אף פעם לא עשיתי שיתופי מסך בזיהומים. אי אפשר הבנתי. לשתף מתי שאתה משתף. כן, כן, אז אני אבטל את השיתוף אצלי. תסתכל מתחת הוידאו שלי, יש כפתור שכתוב עליו, כפתור ירוק שכתוב עליו share, אוקיי, לעשות סטארט צ'אט? ולאחר מכן תעשה share עוד פעם, בכפתור הכחול. הנה, תכף דוד יראה את המסך שלו, אני אראה לכם על גבי המסך שלו. הנה, כזה, מעולה. משהו כן. כזה בסגנון. כולם נמצאים במסך הזה? לא. אוקיי. מי לא נמצא במסך כזה? זה עדיין לא נכנס לי. אוקיי, בסדר, אז מה זה? זה מראה לי מצב כזה. בסדר. למה זה לא... תוריד את ה... תוריד את השיתוף? להוריד? אוקיי. מכבד את השיתוף. מעולה. הטלתי את השיתוף? מעולה, זה גם טוב, בארי זה גם טוב, בסדר גמור, נמתין. אה, אוקיי, ושילה, אתה בסדר? אתה רוצה לשתף את המסך שלך רגע? זה לא נותן לי, זה אומר לי שאני אשתף רגע. לא הנה, רואים. הבנתי, אתה לא מצליח להתחבר שם? רגע, אבל שיתפת לי רק את הכרום עצמו ולא את כל המחשב. צריך לכתוב אתה את לא האימייל רואה? שלך. תבטל רגע את השיתוף ותעשה שיתוף של המסך. אתה רואה עכשיו? כן, תבטל רגע את השיתוף, תשתף שוב, אבל הפעם את כל המחשב ולא רק את המסך. איך אני עושה את זה? אתה לוחץ share, ואחרי ה-share יש לך למעלה דסקטופ 1 או משהו כזה, אתה לוחץ entire screen, ואז share. ככה? בוא נראה. תלחץ share כחול. אוקיי, לא ממש. רגע, ברי, איפה אתה נמצא ברי? אני לא מצליח להבין. זה לא מצליח להתחבר לי. אוקיי, בסדר. את, ראית?
אני אמשיך מאצלנו כאילו, ופשוט תסתכל על מה שאנחנו עושים, אוקיי? אחר כך תעשה את זה כבר בהמשך, סבבה? הייתי צריך שתכתוב את האימייל שחשוב פעם. כן, אבל ב-confirm אנחנו email. בינתיים אולי אני חושב, תעשה העתק והדבק, זה אולי יעזור לך. את תראו, האימייל אני אגיד שלך. לכם, עצרו רגע, בינתיים תסתכל פשוט על המסך שלי, בשיתוף מסך, בסדר? ואנחנו נמשיך, ופשוט תעשה את זה לאחר מכן, אם תרצה לעשות את זה גם, סבבה? אחלה. אנחנו לוחצים על Create New Site, אצלך שתלחץ על Design Site, אוקיי? ואם ייפתח לכם איזשהו צ'אט, כאילו, תלחצו. זה או... מה זה? היי, בדיוק כזה, זה מה שנפתח לי. אז אתה לוחץ Set out without chat, פה אתם רושמים את השם של האפליקציה שלכם, אז למשל, דילגתי על זה. לא חייב, בסדר, לא חייב, לא באמת קריטי, אני רושם למשל אפליקציית הנה, הגעתי לאיפה שאתה עכשיו. ניהול משימות. אוקיי, אני רוצה לעשות אפליקציית ניהול משימות, אני רואה שהוא לא מציע לי איזה משהו מעניין, אז נכתוב ככה, פשוט F. רגע, לכתוב לו באנגלית או בעברית? תכתוב באנגלית App, אוקיי? אפ? App, כמו סבבה. אפליקציה, Continue, כאילו אפ כמו... App כמו אפליקציה, APP, אבל זה לא קריטי, אתה יכול גם ללחוץ על סקיפ, זה לא באמת משנה. אני רוצה שתגידו לי כולכם שהגעתם למסך כמו זה שאני נמצא בו עכשיו, רגע. אני הגעתי. הגעתם לפה? כן. כולם הגיעו? אני עדיין לא הגעתי, אני עכשיו בדיוק עושה את כל לא, עוד לא. השמעת לי. אני כן. דוד, אם אתה מתעקש שם בסוף יש לך למטה, הצלחתי. מעולה, אחלה. כתבתי אפ, כאילו אפליקציה. יאללה, פצצה. שימו לב, יש פה כפתור שנקרא Design Site, אנחנו נלחץ עליו, Design Site, אוקיי. בסדר? פה הוא עכשיו עכשיו? עכשיו הוא אומר לנו, אתם רוצים לקחת אפליקציה, אתר מוכן, אתם רוצים ליצור משהו מאפס, אנחנו נגיד, יש פה כפתור למטה שנקרא Continue with setup for now, אוקיי? אוקיי. שים על זה. מה עכשיו? בסדר גמור, אנחנו מגיעים למסך הזה שוב, לא עושה משהו אחר, לי הוא כותב כאילו... כאילו... 9 דברים שכאילו... או רגע, או שאני לא לוחץ בכיוון הנכון. אוקיי, סליחה, אני מבקש ללחוץ שוב על Design Site, סליחה, שוב, הוא יפתח לנו שוב את המסך הזה, והפעם אנחנו נעשה פיק הטמפלט, בסדר? זה פשוט לבחור, אוקיי, פיק הטמפלט, תגידו לי שלחצתם על זה. אוקיי, הגעתם למסך דומה לשלי? כן. מעולה. כמו שאתם רואים, יש לנו פה הרבה מאוד אתרים שהם כבר מוכנים, ואנחנו יכולים ממש לתפוס אותם ולעצב אותם. במקרה הזה אנחנו נלחץ פה על הכפתור הזה, בלנק טמפלט, אנחנו רוצים לבנות אתר מ-0 לבן, בסדר? ואנחנו, תגידו לי שהגעתם כולם לפה? כן, הגעתי. אוקיי. אני בדרך. ללחוץ על הריק? בדיוק, תלחץ על אדיט. מי שפה שילחץ על אדיט, מי שעוד לא פה, שיגיע לפה. רגע, מה צריך לכתוב בזה שם, כאילו, במה שביקשת? אני כתבתי אפ, שזה אפליקציה, לא חייב לכתוב. כן, פשוט נכון. תדלג, לדלג, לא קריטי באמת. לא, כאילו, לכתוב עדיין אפ, כאילו מה ש... דוד, הכי חשוב זה שתתקדם, אם אתה לוחץ אפ ומתקדם זה מעולה, אם אתה לא מצליח תלחץ סקיפ, אנחנו מתקדמים. אוקיי. אוקיי, הגענו לפה, נלחץ על אדיט. בסדר? רגע, מה לא רוצים על פיק הטמפלט או ג'נרט דיזיין? פיק הטמפלט, אחרי פיק הטמפלט יש לך למעלה אזור שכתוב בלנק טמפלט, ואחרי בלנק טמפלט אתה בוחר את האתר הריק הלבן לגמרי, ואתה פשוט לוחץ אדיט, אוקיי? זה אמור לפתוח לכם, בדיוק, זה אמור לפתוח לכם משהו כזה. אני אחכה שכולכם תהיו פה, ואז אנחנו נתחיל בפועל לעשות את הדבר שלשמו התכנסנו, מה שנקרא. אין לי את המסך שלך. יש לי מה יש? משהו... יש לי משהו ליד הפלוס הזה, וליד ה... אתה רוצה לשתף מסך? אפשר? כן, יאללה, תשתף.
מעולה, זה בסדר גמור. אני שולח לך שנייה אחת בקשה לשלט רחוק. רגע אחד. אוקיי, תאשר לי את זה, זה אומר שאני אוכל להוזיז את העכבר על המחשב שלך. אוקיי, מעולה. אתה רואה? זה די דומה לשלי. בסדר? כן, בסדר. מעולה. כולם נמצאים פה? אני בדיוק נכנס לזה, איפה שאתה ובארי. מעולה. יונתן, שילה, אתם הצלחתם להיכנס? שילה, אתה איתנו? אוקיי. לא הצלחתי להיכנס עדיין. הבנתי, אבל אתה מצליח כאילו שאתה תקוע בסיסמה שם? גם עדיין תקוע שמה. הבנתי, טוב, אז עזוב, תשחרר על זה. יונתן, אתה מצליח להיכנס? כן, נכנסתי מעולה, יאללה. אחרי אז אני ממשיך מאצלי. רגע אחד. אוקיי, מה שאנחנו רואים כרגע על המסך זה איזשהו קנבס, בסדר? דף לבן של אתר אינטרנט. אוקיי, פה זה החלק רגע, שלו, ופה זה הגוף שלו. בסדר? יש לנו... ונכנס לי לאן שהוא. אוקיי, אז תנסה להתגבר על זה. בסדר? הכל לעשות קונטיניום פשוט, אני לא יודע מה לעשות. תעשה סקיפ בדרך כלל. תעשה שיתוף מסך רגע. אתה רואה? לא, לא רואים. זה share. אוקיי, זה לא זה, רגע אחד. מה זה? זה אני לא יודע, פתחת פה איזשהו משהו. אוף, זה לא נכנס לי לאן שאני רוצה. מה שעשית זה לא שיתוף מסך. אני, אני מתלבט מה לעשות פה. אז בעצם יש לנו רק את הנה. בארי ויונתן שהצליחו להיכנס. אוקיי, זה גם טוב. תעשה קונטיניו, תלחץ קונטיניו. אוף, לי זה לא נכנס ככה? כאילו למה שאני רוצה עצמו עם האפליקציה. אני כותב אפ, אבל כאילו זה לא כמו שלך ולבארי. בסדר גמור, תכף ניגע בזה. תכף נעזור לך עם זה. הנה. מעולה. אוקיי, סטאפ. כן. מעולה. שם? מה זה שם? סקיפ. סקיפ, לא רושמים כלום, לוחצים על סקיפ פה מלמטה. סקיפ. מעולה. הנה. ניתן לו ככה להיטען. אחרי זה אני אראה לך גם, כאילו לי זה לא, כאילו זה לא פועל לי עד הסוף. אוקיי. לא, איך אני אגיד לך, קיצור, מה שאנחנו רוצים לעשות עם לבנות את זה עם האפליקציה. ניגע בזה תכף, אין בעיה, שנייה נסיים איתו, ניגע. מה לעשות? רגע אחד. אוקיי. תכף יהיה לך פה כפתור בצד ימין למעלה שכתוב Design Site. טוב, נראה לי המחשב שלך קצת חלש לזה, אז אנחנו נמשיך מאצלי, לאחר מכן תסתכל בזום, תראה בהקלטה שאני אשלח, תראה בדיוק מה עשינו, ותרוץ את זה, בסדר? אוקיי. סבבה, טוב, אני ממשיך. רגע, אתה יכול לעזור לי שנייה בזימה. תראו חברים, אנחנו ממש לא נשארנו הרבה זמן, אני מבטיח לכם, אני שולח אחר כך הקלטה, פשוט תעברו ותראו מה עשיתי בהקלטה, זה יהיה עדיף. אוקיי, צודק. בסדר גמור, אז יש לנו את החלק העליון של האתר, יש לנו את הגוף של האתר ויש לנו את החלק התחתון שלו, בסדר? בסדר. אנחנו יכולים להוסיף פנימה כל מיני דברים, למשל כותרת, איזשהו כותרת, בסדר? בוא נגיד כותרת אתר או אפליקציה, כותרת, ואפשר להוסיף פה, אתם תשחקו עם זה קצת בבית, אתם תראו תמונות, כפתורים, המון דברים, אבל לא בשביל זה אנחנו פה. אני רוצה שאנחנו ניתן לבינה מלאכותית לייצר לנו בשלב ראשון מיני של האפליקציה שלנו, ממש מיני. בשיעור הבא אנחנו כבר נהפוך את זה ממש, ניתן לזה ככה את כל הכוח, אבל בהתחלה אנחנו רוצים לייצר מיני של האפליקציה שלנו. איך אנחנו עושים את זה?
אנחנו הולכים לבינה מלאכותית, למשל, ה-Chat GPT, בסדר? בואו נפתח אותו רגע. GPT. ואני אגיד לו, ואני תכף אשלח לכם בדיוק את הכיתוב הזה אצלכם, אבל בגדול אני רוצה שתגידו לו משהו בסגנון הזה. תייצר לי קוד לאתר וויקס, מקר שאפשר, אוקיי, קוד אמור להציג אפליקציה מינימלית של ניהול משימות, של to do list, בסדר? to do list. עכשיו, אני רוצה שזה יהיה מעוצב מאוד מאוד יפה, אבל אני גם רוצה, לא רוצה להתחיל לעצב בעצמי, בסדר? מה אני אעשה? אני הולך בגוגל ואני רושם את הדבר הבא, שימו לב. איזה אפליקציה שאני רוצה? בוא נגיד to do list, app, UI. מה זה אומר? זה אומר אפליקציית רשימת משימות, אוקיי? UI זה עיצוב, בסדר? עיצוב של אפליקציה. אני הולך לגוגל תמונות, אני מוצא איזשהו עיצוב שנראה לי מעניין, אוקיי? בוא נראה איזשהו עיצוב יפה ככה, בוא נגיד העיצוב הזה, בסדר? ואני פשוט יכול לצלם את המסך או לקחת איזשהו תמונה שלו או משהו כזה, לא חשוב, בסדר? אני אצלם את המסך, בסדר? ואז אני הולך לבינה מלאכותית ואני מביא לו את התמונה. אני אומר לו, העיצוב שיהיה דומה מה שהבאתי לך. בסדר? שימו לב מה עשיתי פה. דבר ראשון, אני אומר לו לבנות לי את האפליקציה. דבר שני, אני גם אומר לו איך אני רוצה שהוא יעצב לי את האפליקציה. בסדר? אני יכול עכשיו בעצמי להגיד לו, אני רוצה עיצוב בצבע כזה, בצבע, זה כבר לגמרי תלוי בכם, אבל המטרה פה זה איך עושים את זה כמה שיותר מהר, ואני משגר לו את זה. אני אסביר לכם בגדול מה אמרתי לו. שימו לב, כתבתי לו Embedded HTML. מה זה Embedded HTML? כמו שראיתם, באתר עצמו אני יכול לזרוק כל מיני דברים פנימה. בסדר? אני יכול לזרוק טקסט, אני יכול לזרוק תמונות, בסדר? כל זה זה משהו שנקרא no code, בסדר? זה משהו שדיברנו מקודם. מה זה no code? סליחה, זה שאני מעצב והדברים קורים לבד, בסדר? אני רק זורק את התמונות פנימה. ולאחר מכן, אם אתם זוכרים, דיברנו על low code. מה זה low code? זה שאני כן מכניס קצת קוד לאתר. איך אני עושה את זה? אני לוחץ על הפלוס, אני מחפש פה, אוקיי, משהו שנקרא HTML, אני יכול למצוא את זה פה, כאן באזור הזה, Embedded Code, אוקיי, Embedded HTML, זה בעצם אומר שאני שם בתוך האתר תיבה, שהתיבה הזאת היא מכילה קוד, אוקיי, ואיזה קוד היא מכילה? את הקוד ש-GPT הכין לי, בסדר? עכשיו אני יכול לחכות עד שהוא יכתוב את הכל, אני כבר... רגע, זה גם עובד בגרסה החינמית, או שצריך בשביל זה... זה אמור לעבוד, כן. או שזה גם זה יהיה הגבלה. לא, זה עובד בגרסה החינמית, ואם זה לא עובד לך פה, אוקיי, אתה תנסה את זה, וזה בוודאות עובד באפליקציה שנקראת קלוד, שדיברנו עליה בשיעור שעבר, זוכרים? כן, אני זוכר. אז בקלוד, אני עשיתי את זה ממש לפני השיעור, עשיתי את זה בגרסה חינמית של קלוד, בסדר? ממש, ביקשתי ממנו דומה, אמרתי לו, תכתוב לי קוד לאתר וויקס, Embedded HTML, כתבתי לו גם, אני רוצה שזה יהיה ריספונסיבי. מה זה אומר ריספונסיבי? שיתאים גם למחשב וגם לטלפון, שהעיצוב יהיה כזה, שיודע לעשות... אז אפשר לעשות את כל מה שאמרת גם בטלפון. כן, כן. אבל עדיף מחשב, כאילו, יש לו יותר חזק. לא, אני אומר לו, ככה תייצר את זה שגם למחשב וגם לטלפון, והוא יצר לי את הקוד הזה. בסדר? עכשיו, זוכרים שאמרנו שכל דבר שאנחנו רואים הוא גם קוד וגם מחשב, גם קוד וגם ויזואלי, אז הנה, ככה זה נראה מה שהוא יצר לי, וככה זה הקוד. אני לוחץ קופי, מעתיק את הקוד, או מצ'אט GPT, לא משנה, ואני הולך לאתר וויקס שלי, אני לוחץ על התיבה הזאת ששמתי מקודם, ואני מכניס בה את הקוד. אוקיי, הדבק, אז אני לוחץ על update, ותראו איזה יופי. האפליקציה נמצאת לי כבר בתוך. עכשיו אנחנו כבר יכולים לנסות להשתמש באפליקציה הזאת.
בואו נראה, יש לי אפליקציה משימות, אוסף משימה חדשה, נגיד למשל, אמ, לעשות שיעורי בית, שיעור וייב קוד, אני עושה פלוס, וזה שאמור לי, סיימתי לעשות את השיעור, אני לוחץ פלוס, וזה נמצא בהיסטוריה, אני יכול למחוק, אני יכול להוסיף, אני יכול לעשות עם זה הרבה דברים, ומשהו מעניין, אני יכול לתפוס את זה, וגם להרחיב אותו מקצה לקצה, וזה ממש מגניב, ממש נחמד. עכשיו, אני רוצה ככה, בגלל שנגענו פה בכל מיני דברים שהם קצת חדשים לכם הכל, אז אני רוצה רק שתזכרו משהו מאוד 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 פשוט. כאן זה כפתור שאנחנו מוסיפים דברים, אוקיי, אנחנו יכולים להוסיף טקסט, תמונות, לא משנה מה, אבל הכי חשוב זה להוסיף משהו שנקרא Embedded HTML, אני עושה פלוס, אוקיי, כל אלמנט, למשל תמונה, טקסט או את ה-Embedded HTML, אני יכול להחליט מה הגודל שלו, אוקיי, בחלק מהמקרים, למשל במקרה הזה אני אלחץ על הקצים ואני אעשה תמתח על כל המסך, אני לוחץ Enter Code, אני מכניס את הקוד שקיבלתי מ-ChatGPT או מקלוד, אני ממליץ בכל מה שקשור שאתם רוצים קוד, אני ממליץ ללכת לקלוד לרשום את הקוד, בסדר? אבל שימו לב, כרגע בשיעור הזה אנחנו ממש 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 בונים דברים מאוד מאוד מינימליים, כי הצורה שהסברתי לכם איך לעבוד, היא לא תהיה טובה לאפליקציות מאוד מורכבות, היא תהיה טובה לדברים קטנים, ולכן זה גם המשימת שיעורי בית שיהיה לנו, לקחת את האפליקציה שלכם לבינה מלאכותית ולהגיד לה, תתני לי את זה, תהפכי את זה למיני מיני מיני אפליקציה, ותבקשו ממנה אחר כך מקלוד לפתח לכם את המיני אפליקציה בצורה שביקשתי, שזה אומר Embedded HTML, ולהכניס את זה אחר כך לאתר. מה מאוד יפה במה שעשינו עכשיו, זה שברגע שאני לוחץ על הכפתור הכחול, Publish, אוקיי, באותו רגע אני מקבל לינק, וזה הלינק של האפליקציה שלי, בסדר? היא כרגע עוד לא מעוצבת כל כך וזה, אבל שימו לב, יש לי כבר לינק שאני יכול לשלוח לחברים, נכון? כאלה קלות, יחסית. מסכימים איתי? זה יחסית מאוד פשוט. כן, כן. מאוד מאוד פשוט. לא יש לי כזה לינק שאני יכול לשלוח בוואטסאפ, לא משנה מה, של האפליקציה שלי. זה באמת, וכאילו, תראו, זה מעוצב די יפה. עכשיו, מה חשוב לזכור? חשוב לזכור שאנחנו רוצים בשלב הזה, בשיעור הזה, לפתח משהו קטן, לא משהו גדול, לא משהו עם כל מיני דפים ודברים כאלה, משהו קטן, לפתח את הקוד עצמו באפליקציית קלוד, שדיברנו עליה שבוע שעבר, זו האפליקציה הזאת. למה בקלוד? קלוד הכי טוב, קלוד חינמי, וקלוד מראה לנו כבר בתוך האפליקציה שלו איך זה נראה. בסדר? בצ'אט GPT אתם לא רואים איך זה נראה. אבל פה למשל אני יכול ישר להגיד לו, שימו לב איזה יופי, אני אוהב עיצוב כתום. אוקיי? הוא יחשוב, יתעצבן קצת, יעשה את מה שהוא עושה, ויביא לי קוד מתוקן. אחרי שהוא מביא לי קוד מתוקן, מה אני עושה עם הקוד המתוקן? מעתיק אותו, הולך שוב לוויקס, אוקיי? ומדביק אותו. וויקס שוב הולך לכאן, עושה Enter קוד, מדביק אותו, ובעצם זה מעדכן לנו. אני אגע פה בקטנה באיך אנחנו משתמשים בוויקס, בסדר? כי זה תוכנה ענקית, אבל לצורך שלנו לא צריך כל כך הרבה דברים בה. כמו שאמרתי, רק להוסיף, לשנות גדלים, ואתם רואים את הכפתורים האלה? כן. זה לעבור ממצב של מחשב למצב של טלפון. אתם לוחצים על זה, אתם רואים בדיוק איך האפליקציה נראית בטלפון. כרגע היא נראית מאוד קטנה ומוזרה, בסדר? רגע, נגיד זה גם יכול להיות אפליקציה, כאילו אפשר להשתמש בה, נגיד כמו שאמרתי בתחילת השיעור, או שזה לא? אתה יכול להגיד לו כזה דבר, אתה יכול להגיד לו תייצר לי את האפליקציה כמו שאמרנו, דבר ראשון תסתכלו איזה יופי, הוא ממש כותב לכם מול העיניים ושינה את הצבע כמו שביקשתי. אתה יכול לבקש ממנו, העניין הוא כזה, ככל שהבקשה שתבקש היא יותר גדולה, ככה הסיכוי שהוא יצליח במכה הראשונה יותר קטן, אבל תנסה, תראה, יכול להיות שזה יעבוד. אוקיי? הנה שינה לנו את העיצוב, ובעיניי זה אפליקציית משימות חמודה ויפה. אז ככה, מה בעצם השיעורי בית? לקחת את הרעיון שלכם לאפליקציה, אם אין לכם רעיון, תשתמשו ברעיון שלי, אוקיי? אפליקציית משימות קטנה, ללכת לקלוד, לבקש ממנו לייצר את הקוד שלה, לחזור לוויקס, ובעצם לעשות את מה שעשינו פה, שזה להוסיף את ה-HTML, את התיבה הזאת של ה-HTML, להדביק פנימה
יפה. אחרי שסיימתם את זה, אם אתם רוצים, אתם יכולים ככה לשחק עם הוויקס עוד קצת, לגלות בו כל מיני דברים, להוסיף טקסטים, תמונות, עיצובים, דברים. פשוט תשחקו איתה, היא תוכנה ממש ממש מגניבה וחינמית, אז ממליץ מאוד. וזהו, בשלב הזה אנחנו נגענו באפליקציות שהן סופר סופר מינימליסטיות, אבל בכל זאת שהן עובדות, הן עובדות, וכאילו אשכרה את הלינק הזה אתם יכולים לשלוח אותו לחברים, אם בניתם משהו מגניב, אתם יכולים לשלוח אותו לחברים שישתמשו וזה בחינם. בשיעור הבא אנחנו נלמד איך אנחנו גם בצורה מאוד פשוטה מייצרים כבר דברים הרבה יותר מתקדמים. וזהו, זה בגדול. אני רוצה לשמוע אם יש לכם שאלות. נתחיל עם זה. לי שאלה שכאילו, שאני מבקש את הקוד, כאילו, אם בטעות גם הדפדפון פתאום נמחק לו את זה, הוא עדיין ממשיך לכתוב? הוא ישמור לך את זה. הוא ישמור לך את זה. אתה מוביל אותי לנקודה אחרת שאני רוצה לדבר עליה. אז סליחה, אני לא, זה גם בסדר. בשיעור הקודם, אז... זה בסדר. אני שמח ששאלת את זה, כי עכשיו בזכות זה אני מדבר על משהו אחר שהוא חשוב. האפליקציות האלה, כמו שאתם רואים, וויקס, ChatGPT, קלוד, זה חינמי, אבל זה חינמי עד גבול מסוים. זאת אומרת, ברמה שעכשיו, אם אתם מבקשים מקלוד איזושהי אפליקציה מאוד מאוד מורכבת, אז הוא יתחיל לכתוב ולכתוב ולכתוב ולכתוב, באיזשהו שלב הוא ייתקע. אז לפעמים יהיה לכם כפתור שכתוב, תמשיך לכתוב את הקוד, ולפעמים הוא יגיד לכם, חבר'ה, תמשיכו בשעה 6 בערב. זה ככה הרבה תיקונים ושינויים ושיפורים וכל הדברים האלה. אז זה בסדר, תמתינו, תעשו את זה עבודה טיפין טיפין. יש לכם גם אפליקציה לטלפון של קלוד, אתם יכולים גם לעשות את זה מהטלפון. ואחר כך לחזור לוויקס. זה בגדול, אז ככה לא להילחץ אם פתאום הוא נתקע לכם ולא מוכן להמשיך לעבוד. וזהו בגדול. שילה, יש לך איזשהו משהו שאתה רוצה להעיר? אתה יכול לעזור להיכנס, אבל זה עדיין לא... הצלחתי להיכנס, אבל זה לא... אין בעיה, אז אתה יודע מה, אז אחרי שאנחנו נסיים את השיעור, ממש עוד כמה דקות, אני אשב איתך עד שאנחנו... שנייה. אוקיי, אז תודה. אני רוצה, גם לי יש שאלה. איך משתלטים על עכבר של מישהו? איך שעשית את זה? אוקיי, אז פשוט ברגע דבר ראשון, אתה צריך להיות המנהל של השיחה בזום. אחרי שאתה מנהל של השיחה, ברגע שמישהו משתף מסך, יש לך למעלה איזשהו כפתור עם 3 נקודות כזה, שאתה, כאילו מעל המסך שלו, שהוא משתף, שאתה יכול לכתוב שם request remote control. זה מעניין אותך. אבל אתה צריך, אבל אתה לא תראה את זה כל עוד אתה לא המנהל של השיחה. אתה יכול בלי זום לעשות את זה? לא, רק עם זום, רק עם זום, רק עם זום. ברי, יש לך שאלה או משהו על השיעור הזה שנגענו בו עכשיו? לא? לא. אוקיי, זה הכל. אז שוב, אני מזכיר, קחו לכם את הנושא שלכם שבחרתם לפתח. אם אין לכם נושא, יכול להיות שאתם תתחילו לפתח ואז תגידו, לא, הבינה מלאכותית לא מצליחה להתמודד עם הרעיון שלי, הוא מורכב מדי. אז תחזרו לרעיון פשוט יותר, כמו למשל, מה שבניתי פה, בסדר? מקווה שנהנתם. זה באמת הזמן ככה להוציא את היצירתיות שלכם, לבנות לעצמכם כל מיני כלים, דברים שיעזרו לכם. וזהו, שילה, אני אשמח שתשתף מסך, ואני אעזור לך להתחבר. רגע,